אוקיי חברים, כאן... שלום חברים, כאן גיינקראפט, סרטון היכרות, סרטון חדש, תודה, ערוץ חדש, והיום אנחנו נשחק בד וורס, בואו נתחיל. פתיח ונתחיל. אוקיי חברים, בלי חפירות מיותרות, אני ממש אשמח אם תשימו סאב ולייק, ואני מאוד גרוע בבד וורס ואני רוצה כמה שיותר להשתפר, אז זה הסיבה שלמה החלטתי שהסרטון ההיכרות תהיה בבד וורס. אז תודה רבה לכל מי ששם סאב ולייק עכשיו. אני מקווה שזה יהיה ערוץ טוב, ערוץ חדש, ובואו נתחיל. אנחנו פה 4 אנשים. אני רואה פה שיש פה בת ועוד 2 בנים ועוד 3 בנים ביחד איתי. אוקיי, בואו נתחיל. חבר'ה, אם למישהו יש טיפים לזה, להמליץ לי לשחק טוב בבד וורס, אז אני מאוד אשמח אם תרשמו לי כאן בתגובות. אבל בנוגע לעוד סרטונים, אני רוצה שאתם תחליטו איזה סרטונים לעשות, בסדר? תכתבו לי כאן בתגובות, מאוד אשמח. אוקיי, יהיה עוד סרטונים עם חברים שלי, אם תרצו, וכל מיני דברים, עניינים ודברים. ואגב, אחלה מפה, אני מאוד אוהב את המפה הזאת. ותגידו לי מה אתם יותר אוהבים, בד וורס או סורווייבל, או בכלל קריאייטיב. מה אתם אוהבים יותר, לבנות או לשרוד? אני אישית מאוד אוהב סורווייבל, יותר מקריאייטיב, אבל יש לי חברים שגם אוהבים לבנות, או יש לי חבר בכלל שהוא באמת סורווייבל, או חבר בכלל שאוהב PvP, כזה כאילו. זה מגניב. הירוקים כבר הגיעו לכאן? מתי הם הספיקו? אוקיי, לקחת פה את הדיימונדס. כבר הגיעו לפה? וכן, אני די גרוע. אני חושב שאני אשאר בהגנה לעזור לחברים שלי. קודם כל הבנתי, וחברים שלי שצריך לקנות TNT, פיירבול, בלוקים, וזהו נראה לי. כן, זהו. אוקיי. בינתיים אף אחד לא בחוץ. הירוקים, גם הוא מת? או גם מי? לא יודע. טוב, שנסיים את הסרטון הזה, אני חושב שיהיה פה כזה... נראה לי עוד כמה דקות ייגמר הסרטון. וחברים, תהיו חזקים במלחמות, כן? עכשיו מלחמה נגד איראן. תהיו חזקים, עם ישראל חי, אחי. עם ישראל חי. הולי שיט, זה לדוגמה איראני. זה לדוגמה חייב להיות איראני. למה הוא הורג אותי? אני בצד שלך. אוקיי, מה הוא עושה? לא הבנתי מה אתה עושה? כאילו, אתה מסתכל על הספרים שמה? לא, זה לא סורווייבל, אי אפשר לחשב שמה. טוב, יש סרטונים של סורווייבל וכל מיני דברים, ואם אתם רוצים, אולי אפילו יהיה מודים, למרות שאני לא אוהב, אבל... הצופים ומחליטים? מי אני שאומר לא לצופים? מודים, אולי אפילו יהיה קצת שרתים. אולי יצור גם קצת שרתים. אם תרצו, אם לא יודע. דברים חברים. TNT עולה 8? כמה? 8. אוקיי, אני חושב שאני הולך לעשות... אתם תראו בהמשך. ולכל מי שטועה איך הסקין שלי נראה... בינתיים ככה זה נראה. אבל אתם יכולים לראות בלוגו של הערוץ שלי איך הוא נראה. ואם אתם כבר שם על הדרך, תשימו סאב, בבקשה. וכולה שנייה ללחוץ על כפתור וזהו. זהו, סיימתם שלכם, וזה גם בחינם, זה לא עולה כסף. לא מאמין. איך לא הצלחתי את השוונג הזה? הוא בונה עליי. טוב, בא לי לשים למישהו TNT ולברוח, כי אני פחדן. בוא נשים לאדומים. יש! כן, תתפוצץ. הוא התפוצץ? הוא לא התפוצץ, נכון? אוקיי, וואו, הסרטון הזה נהיה ארוך מדי, וזה אמור להיות סרטון היכרות, אז אני חושב שמתישהו אנחנו נסיים את הסרטון הזה. הסרטון הזה ארוך, הוא אמור להיות איזה 5 דקות, באמת. אבל אתם יודעים, כמה שיותר ארוך, יותר זמן לצופים,
בא לי להפיל אותו, אבל הוא איתי. ואין לי בלוקים, כמובן. לא, לא, הירוק הזה הולך אלינו. הוא חושב שזה, הוא חושב שאף אחד לא כאן, הוא חושב שהכל טוב איתו, אוקיי, הכל טוב איתו, אוקיי, הכל טוב, אוקיי. אני לא יכול לחזור, אוקיי, אז בוא נעשה סלש לובי, סלש. אוקיי, אז זה היה... אוקיי, אז זה היה הכל היום. אני אשמח אם תרשמו לי בתגובות איזה עוד סרטונים לעשות, מאיזה סוגים, קריאייטיב, סורווייבל, מודים, שרתים, תכתבו לי. ותודה לכל מי שצפה עד הסוף, ושמעתי שאם אתה סאב ולייק, יש לך יותר מזל בחיים. אז שימו סאב ולייק בבקשה, תודה. פיקס!